חגי הוברמן, ההיסטוריון הכמעט רשמי של גוש קטיף, מספר כיצד פגש בשנת 88 במי שהיה בתחילת שנות ה-70 אלוף פיקוד הדרום הישראלי שהגה את ההתנחלויות הישראליות ברצועת עזה. ומי היה האלוף? כמובן, כי החיים שלנו הם סדרת נטפליקס, אריאל שרון. זה הציטוט של שרון כפי שמביא אותו הוברמן. בחודש יולי 1971 ארגנתי סיור של ועדת שרים לענייני התיישבות ברצועה. המטוס נחת על דיולת חול גבוהה, ובמקום בו קיים כיום היישוב נצרים עמדתי שם וסקרתי בפניהם את תוכנית האצבעות, התוכנית שהגיתי להקמת גושי התיישבות ברצועה. כשתיארתי איך תראה ההתיישבות שם, ראיתי איך העיניים של אלון וגלילי נוצצות. היה להם ברק בעיניים כשהם שמעו את התוכנית. אלו היו אנשים רציניים, אנשי התיישבות אמיתיים.